הטיעון השלישי הוא שהלך הרוח הישראלי הפנימי כבר הרבה שנים וגם ובמיוחד לאחר 7 באוקטובר הוא הלך רוח לאומני, הוא הלך רוח קיצוני שלא יאפשר את התוכנית הזאת. ובכן, אני רוצה לומר לכם שמכיוון שמול הלאומנות והקיצוניות עד היום מה שעמד לציבור זה שום כלום, כן? שום דבר לשום מקום, כן? אז ראינו את התוצאות, זה דבר ראשון. דבר שני, אני מבקש להידרש לאמרתו של בן גוריון. בן גוריון אמר, אני לא יודע מה העם רוצה, אבל אני אאבק על מה שאני סבור שראוי למען העם. ומנהיגות לא הולכת אחרי מציאות, לא נגררת אחרי מציאות, אלא משנה את המציאות.